אז שוב שלום, אני קצת יראה לכם איך עובדים עם הסביבה, קצת יראה לכם מה זה אומר לתכנת לפני שאתם ניגשים למצגות עצמם. אני אפתח פה איזשהו פרויקט חדש, לא משנה השם. אז מה זה אומר לתכנת? לתכנת באופן כללי, כמו שאתם בטח שמעתם פעם, זה להגיד למחשב מה לעשות, לתת לו מין מתכון כזה של מה לעשות מתי, כדי שהוא יעשה מה שאנחנו רוצים. ספציפית בסביבה הזאת, זו סביבה שנועדה ליצור פרויקטים או משחקיים או פרויקטים טכנולוגיים כאלה, שזה מתחיל באונליין ואז זה עובר לרובוטים פיזיים. בגדול, בצד ימין של המסך זה האזור שבו כותבים קוד. אם אני לוחץ על פלייגראונד, זה המגרש משחקים שלי. פה אני פשוט יכול לכתוב קוד חופשי שהוא גם לא שייך לפרויקט. והדבר הכי בסיסי זה לכתוב זה אגב בשפת פייתון במקרה הזה, לכתוב את המילה פרינט. עכשיו שימו לב, אני לא חייב באמת להקליד הכל, אני יכול PR PR נגיד, ואז הוא משלים אותי, אני עושה Enter, והוא משלים אותי למילה פרינט. פרינט, מה זה? זה תדפיס. אז אני אומר לו, תדפיס. מה אני רוצה שהוא ידפיס? שם בתוך מרכאות את מה שאני רוצה, hello, נגיד, וזהו. אז כתבתי קוד, אני מריץ עם save and run, ואת התוצאה אני אראה פה, hello. עכשיו, בתכנות צריך ממש לדייק. מה זה אומר לדייק? אם כתבתי את הפרינט לא טוב, נגיד כתבתי לא פרינט אלא פרימט, סתם, שגיאה קטנה וטיפשית, אני מריץ, מה הוא אומר לי? זה הבזיק באדום, הוא אומר לי print is not defined, זאת אומרת, הוא לא יודע מה זה פרינט. עכשיו אתם תבואו ותגידו, היום בימינו כבר יש ChatGPT ולא צריך את כל זה, אז זה חצי נכון, כי היום מתכנתים באמת משתמשים הרבה פעמים בכל מיני LLMים, ב-ChatGPT וכל המודלי שפה, וכאילו אומרים להם בשפה פשוטה מה הם רוצים שזה יתכנת, ואז זה מתכנת להם. אבל א', זה לא עובד טוב, ולא עובד תמיד מושלם, ואז כשזה לא עובד, אז אנחנו צריכים להבין מה ה-LLM כתב לנו, ולנסות לתקן, ואם אנחנו לא מבינים את היסודות, אז אנחנו לא נצליח להתקדם. ולכן פה אנחנו בסביבה נקייה, בלי LLMים, פשוט מתכנתים בצורה הקלאסית. אז בקיצור, הדגש הראשון שלי, תכנות צריך להיות ממש ממש מדויק. עשיתי משהו לא נכון, משהו כתבתי לא נכון, וזה לא ירוץ. הנה, תיקנתי בחזרה לנכון, ועכשיו זה רץ, כתב לי לא. עכשיו, בואו נדבר על מה זה פונקציה. פונקציה זה איזשהו קטע קוד שיש לו מטרה מסוימת, ויש מבנה מאוד ברור לפונקציה. המבנה הוא def. def, שם הפונקציה, סוגריים, נקודותיים, ואז כל מה שכותבים, נגיד כותבים פה print עוד פעם, אז יש שוליים, מה שנקרא. שוליים זה פשוט כמה רווחים, כן? זה נקרא באנגלית indent, זה נקרא גם הזכה בעברית. indent זה השם יותר מקובל. אז שימו לב שבקוד פייתון יש תמיד indent, כן? אני יכול לכתוב פה כל מיני שורות קוד, נגיד פה אני כותב שורת קוד שאומרת, תכניס למשתנה x את המספר 7, בסדר? משתנה זה פשוט ערך בזיכרון, זה כמו להגיד תזכור את המספר 7 ותקרא לו x. אז שימו לב שכשאני בתוך def, בתוך פונקציה, יש שוליים. וכשאני לא בתוך פונקציה, אז אין שוליים. אז זה ככה, קצת אני נותן לכם פה איזשהו רקע כללי, אתם לא חייבים לזכור את הפרטים של הקוד שאני כותב, אבל שתבינו את העיקרון. זהו, אז שוב, כאן מריצים, כאן רואים את התוצאה. עכשיו, הקוד פייתון שכותבים פה הוא כחלק מאיזשהו מנגנון של ליצור משחק או ליצור פרויקט. אז בצד הזה, בחלון הזה, רואים את הפרויקט, רואים את המשחק. נגיד שאני בוחר רקע, אני אבחר פה, אני יכול לבחור פה איזשהו רקע למשחק שלי, סתם נעשה רקע של ים נגיד, ופה אני יכול להוסיף דמויות, אני יכול להוסיף דמויות של פיראטים. אתם תראו הכל במצגות, אני רק עושה לכם איזשהו רקע כזה
כדי שקצת תראו איך הדברים נראים בפועל. נגיד אני בוחר את הפיראט הזה, ממקם אותו פה. אז שימו לב שהפיראט הזה, אני לוחץ עליו, ואז אני יכול למקם אותו איפה שאני רוצה. יש לו קורדינטות, יש לו מיקום. אתם רואים x 213, y 145. ה-x זה הציר הזה, ה-y זה הציר הזה. נגיד אם אני אמקם אותו פה, אז הוא יהיה במספרים מאוד נמוכים. אם אני אמקם אותו פה, הוא יהיה ב-600 על 20, שזה פה. זאת אומרת, המיקום שלו נקבע לפי שתי קורדינטות x ו-y. עכשיו, המשחק שלנו מתנהל מזה שיש כמה דמויות, ובהמשך הדמויות האלה יהפכו להיות רובוטים. תלוי בפרויקט שתבנו, אבל אתם תבנו פרויקט רובוטים, אז כחלק מהתכנות, בהתחלה אתם פשוט תבנו דמויות שיזוזו, יעשו דברים, ואחר כך תהפכו את זה לרובוטים. לכל דמות, או בהמשך רובוט, יש 3 פונקציות חשובות. פונקציית ה-decision, שזה ההחלטה מה הוא עושה, פונקציית ה-action, שזה הפעולה מה הוא עושה, ופונקציית ה-observation, שזה התצפית, מה הוא יודע על העולם, מה הוא צופה על העולם. למשל, אם אני רוצה לבנות רובוט שמגיע לרובוט מנקה, שיש לכלוך בעולם ואז הוא צריך לנקות, והוא צריך להגיע ולנקות, אז סתם אני יוסיף לכלוך בעולם, אין לי פה כל כך לכלוך, נגיד שהאבנים האלה הם לכלוך, לא משנה, אז הנה לכלוך, ובוא נגיד שהרובוט הזה, הדמות הזאת, הרובוט הזה הוא זה שמנקה, אז אני כאילו אכתוב קוד בפונקציית ההחלטה של לך קדימה או לך לאיזשהו נקודה, ותבדוק אם אתה מתנגש בלכלוך. זה יהיה בפונקציית ההחלטה, ואז אם אתה מתנגש בלכלוך, אז תעלים אותו, אחרת תמשיך ללכת. זה יהיה פונקציית ההחלטה. בפונקציית האקשן אני אכתוב קוד שאומר move, זאת אומרת תזיז את המיקום שלך, תזיז את הקורדינטיות שלך, אבל אם ההחלטה היא העלם את הלכלוך, אז פעולת העלם את הלכלוך. ובאובזרוויישן מה שאני כנראה אכתוב זה מה אני יודע על העולם, איפה המיקום שלי בעולם, איפה מיקום הלכלוך, איפה מיקום הדמות הבאה. אז זה ככה המחשה לכל מיני דברים שכנראה תעשו בפרויקטים. מה עוד אני אספר? עוד דבר אחרון אולי אני אגיד, שאתם תראו את זה גם במצגות, אבל אני רק אגיד שנגיד, אם אני רוצה לכתוב קוד שאומר אם אז זה ייראה ככה. שנייה, אני רק אמחוק את מה שקיים פה. אני אכתוב את זה if זה פקודת פייתון של אם נגיד קורה משהו, אני עכשיו לא אכנס ממש לפרטים, אני כותב ABC, נקודותיים, אז תעשה ככה, דו אחד אני כותב. אני סתם כותב את זה רק כדי שתבינו את המבנה, עוד בלי להיכנס לפרטים. אבל המבנה הוא מאוד חשוב, כי אני כותב if, אני כותב את התנאי, אם קורה משהו, נקודותיים, ואז שוב אינדנט, שוליים. שימו לב, בגלל שאני בפונקציה, יש את השוליים של הפונקציה, ויש שתי שוליים של הפעולה. אז זה כל מיני ניואנסים של השפת תכנות שאתם תתקלו בהם, וצריכים להיות סבלניים למי שזה חדש לו, כי זה לפעמים כזה לא עובד, וצריך לתקן, ולא כל כך ברור למה, וגם לא תמיד מבינים הכל בהתחלה, וזה בסדר, כי התרגילים הראשונים שלכם יהיו לקחת איזשהו קוד, אפילו להעתיק אותו בלי להבין, רק לשנות שם איזשהו מספר או איזו מילה, ולהריץ, ולראות שזה עובד. אז זה מה שמצופה מכם בהתחלה, ואני בטוח שמי שיעשה את זה לאט לאט, ואם יש בעיות כמובן אפשר לעזר במנטורים, אם תעשו את זה לאט לאט, אתם תגיעו להדגמות לפרויקטים מלאים, ולאט לאט הסימונים יפלו, אז אני שוב אומר, נחישות וסבלנות, ויאללה, גם תהנו מהדרך. בהצלחה.